אני מסכים איתך לגמרי, ההפגנות ותפילות שני דברים מאוד חשובים ושקולים לגמרי, ממש בול אותו דבר, אבל אין מה לעשות, מישהו צריך לוותר, ורק הגיוני שזה יהיה החרדים ושיפסיקו את התפילות. למה? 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 למה אנחנו ולא הפגנות ולא ים ולא חדר כושר? למה? בוא, אתה יודע למה? מה? לא, מה? בוא, נו, יש מגפה. נו, אנשים מתים. משהו חייב להשתנות. אבל התפילות זה חשוב כל העם. בטח שחשוב, בטח. אבל, כאילו, זה לא... אנשים מתים על אמת. כן. אנחנו יודעים שאין, כאילו, לא... לא הבנתי. בוא, היפותטי, מצב היפותטי. יש מגפה, וצריך להחליט או לסגור את כל הסופרים בישראל, או לסגור קייטנת פלייסטיישן לגיל הרך בתל מונד. מה נסגור? הקייטנה. למה? כי זה לא חשוב. הנה! לא, אני לא מבין אותך, אני לא הבן. רוצים להילחם במגפה, נכון? כמובן. Okay. עכשיו, כמובן. אנחנו צריכים לבחור, נגיד, היפותטי, או לתת המון המון כסף לבתי חולים ומחקרים וחיסונים, מדענים וזה, או לקחת את אותו כסף, לתת אותו לבטמן. למי ניתן? בית חולים. יפה מאוד, למה? כי אין דבר כזה בטמן, זה לא אמיתי, זה סיפור. נו, נו. תגיד לי, אתה הולך להגיד גם משהו ענייני או ש... מי יותר חזק? מיכל ינאי או סנטה קלאוס? מיכל ינאי. למה? כי זה אין דבר כזה בכלל, סנטה קלאוס זה לא דבר אמיתי, זה המציאו בשביל שילדים יחשבו שאם אתה טוב אז יעשו לך דברים טובים, תקבל מתנות, ואם אתה תהיה רע אתה תקבל פחם. זה לא אמיתי בכלל, אז מה אם זה סיפרו להם את זה מאות שנים, אז זה הופך להיות אמיתי? מה פתאום? זה סיפור טיפשי לילדים, כל בן אדם עם חצי מוח יודע שזה לא אמיתי. עכשיו, מה אתה בכלל מדבר לי? עושה לי השוואות עכשיו, מטאפורות וזה, בין דברים אמיתיים לדברים שהם שטות? זה שטות בכלל, למה אנחנו בכלל משקיעים בזה זמן? למה אנחנו מדברים על דבר שהוא שטות? שטות! טיפשי! שטות, שטות, לא אמיתי, שטות, למה אנחנו מדברים על משהו שהוא שטות, לא שווה את הזמן, למה אנחנו מבזבזים זמן, יש מגפה, ואנחנו מדברים על שטות, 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 שלא קיימת, שטות, זה לא קיים, לא אמיתי, שקר, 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 לא קיים, שטות, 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 למה אנחנו משקיעים בזה זמן, שטות, שטות, נו, הנה, בדיוק זה, אני לא מבין מה הוא, אני לא, תעשו מה שאתם רוצים, לא הבנתי מה אתה מתכוון, לא ירדתי לסוף דעתך, אני לא מבין מה,